אמרנו כבר שבוע שעבר, אדם אומר, אני עובד כמו הסיפור עם אותו הצדיק שהלך עם הגבאי שלו לאיזה בית של עני, ואמר לו, תשחוט את הפרה, שהפרה זה היה כל הפרנסה של אותו עני, הוא היה חצי שותה חלב וחצי מוכר, הגבאי כאב לו, מה הרב שוחט לו את הפרה, זה כל פרנסתו, מה יהיה איתו? הלכו אחרי 4 שנים, הגבאי חזר, הגבאי אמר, אני חייב לראות מה עם אותו עני. נכנס לבית, הוא רואה בית מפואר, הכל מפואר, בית יפה, עושר עצום, הוא חשב מישהו אחר קנה את הבית. הוא שואל, מסתכל בעל הבית, הוא רואה, הוא נהיה עשיר, מי אדם עם פרה בקושי, שיש לו חלב, נהיה עשיר עצום. הוא אמר לו, מה קרה? הוא אמר לו, כל החיים שמחנו רק על הפרה. מזה היינו אוכלים, מזה היינו שותים, מזה היינו, הכל רק הפרה. וככה לא הגענו לשום מקום, נשארנו רק בפרה. עכשיו שהרב שחט את הפרה, ואכלנו את הבשר, התחלתי לחפש כיוונים ואופקים אחרים. קדוש ברוך הוא נתן לי פה הצלחה ושם הצלחה, ואני הייתי עשיר מופלג. אותו דבר גם בעסק. יש לך בעיות בעבודה, זרקו אותך, זהו, זה טוב. אל תפקה, יבוא מפה משהו יותר טוב. סגרו לך את הפרה, שחטו את הפרה, יבוא פרה יותר טובה. אל תישאר סגור בזה ובוכה על זה. תמיד 30 שנה שוב ישראל קיימת. תמיד היינו אומרים, היה בא אדם עשיר, עוזר, פתאום היה מפסיק, היה הולך, היה קשה לו, לא יודעים מה. היינו אומרים, זה טוב. בהתחלה היינו מצטערים, אחר כך היינו אומרים, זה מצוין. הוא סגר לנו עוד 100 אנשים אחרים שהוא היה מחסום. הלך לשמיים, יבוא 100 אחרים יותר טובים. זה יסוד גדול שאדם צריך לדעת אותו בפרנסה, בחיים, בעבודה, בכל עניין בעולם. מה שחוסם אותך, עכשיו זה עוצר אותך. תוזיז את זה, יבוא לך הרבה דברים יותר טובים. ואתה נתפס במשהו שחוסם אותך ואתה בוכה על משהו שמזיק לך. הלאה, יבוא דברים יותר טובים בכל עניין, בעבודה, בפרנסה, באנשים. השני הפסיד. השני הפסיד. מתי שאדם, בוודאי אם זה דבר שקשור לתורה, לקדושה, למצוות, למעשים טובים, ודאי שזה כפל כפליים. יש לזה משמעות שאין לשני. יש לזה משמעות עצומה שאין לשני. משום שמי שדבוק לתורה, לקדושה, השם שומר עליו, יש לו ביטוח לכל החיים. אדם שלא קשור לתורה, כן, אולי השכל אומר לו, כן, אתה עושה כך, זה לא כך, בסוף הוא יפסיד. הלאה. מי שקשור לתורה, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שקשור לתורה, הוא רק הצליח. מי שחושב בשכל להשיג, בתחבולה להשיג, הוא טועה, הוא בסוף רק מפסיד. וזה מידיעה, הוא בסוף רק מפסיד, וידוע לתחתונה.